זה לא מפחיד, זה לא קשה, זה פשוט. ממלאים סיר אידוי במים עד למחציתו ומכניסים לתוכו את החומוס למרק. שופכים את הסולת לקערה גדולה ורחבה ומפזרים מעל את השמן. מערבבים בעדינות רבה בעזרת שתי כפות הידיים עד שהשמן נספג. מערבבים מלמעלה למטה בעדינות רבה. יוצקים חצי כוס מים מעל הסולת וממשיכים לערבב בעדינות. באותו אופן, מלמעלה למטה, לערבב היטב עד שהמים נספגים. מערבבים בעדינות באותו אופן וממתינים כ5 דקות עד לספיגת הנוזלים. יוצקים עוד חצי כוס מים ומערבבים שוב באותו אופן. מעבירים מחצית מכמות הסולת הבלולה במים בשמן לקערה נקייה. ואת היתרה מעבירים לנפה המתאימה במיוחד לקוסקוס. מעבירים את כל הכמות ומתחילים לנפות. לאט לאט, בעדינות. לעתים נשארים בצקיות, זה קורה לה גם למנוסות שבינינו, סוג של סולת, יותר מדי מים. לא טרגי. מנפים כמה שאפשר, קצת דוחסים, ומה שנשאר זורקים. מערבבים שוב בעדינות, ככה מאווררים יותר נכון, שיהיה מאוברר ולא דחוס. אתם רואים כמה הסולת נראה יפה, זהוב. מעבירים לסיר העליון של הקוסקוס המחורר. אתם רואים בצורה סיבובית, עדינה, בלי לדחוס, כי הרעיון למעשה של הבישול של הקוסקוס הוא על ידי אידוי, והעדים נכנסים לתוך הסולת. זה מה שגורם לו למעשה להתבשל היטב. מניחים את המסננת על הסיר שהמים רתחו לשעה. עכשיו אנחנו נתחיל עם המרק ירקות. שמנו שמן, בצל לטיגון שקצצנו מראש. הכמויות ישנם במתכון. לוקחת שורש קרפס, מאוד מאוד תורם לטעם ולבריאות כמובן. חותכת לקוביות קטנות. יחד עם מלא קרפס ושום. נשטוף אותו היטב מתחת למים. קוצצים אותו דק. הסיר עם הבצל המטוגן אחרי שהבצל קצת שקוף. מה זה? כי לטגן שום יחד עם הבצל, השום יש לו נטייה להישרף, ואז הוא גורם למרירות באוכל. אז לתת קודם מכה עם בצל, ואחר כך להוסיף את השום, הקרפס והשורש. בינתיים אני מכינה תערובת. 2 עגבניות, קלופות וחתוכות לקוביות קטנות, פפריקה, פלפל שחור,
לציין עוד עובדה, מי שאוהב יותר אדום, שיוסיף רסק עגבניות, זה כבר לטעמכם. מעבירה את זה לתערובת ונותנת לו 10 דקות, מתעדה עם הבצל, עם השום. חשוב לי לציין עוד עובדה, אני אוהבת להכין את המרק בשלבים. ככה אתה אוכל כל ירק וזה טעים. בינתיים חלטנו את הכרוב עם מים חמים, הוא קצת מפיג מהריח, הטעם שלו קצת, יש לו ריח חזק במרק. אז מניחים ל5 דקות בחליטה של מים חמים, חותכים את הגזר לקוביות קטנות, לוקחים את הכרוב, חותכים אותו לרצועות דקות. הגזר והכרוב מעבירים לשום עם הבצל והעגבנייה, מערבבים היטב, נותנים לו רבע שעה 20 דקות עם כוס מים, מוספים מים כוס מים ונותנים כ-20 דקות. אני מוסיפה תפוח אדמה, מוסיפה קורקום ומערבבת היטב, מוסיפה מים עד לכיסוי וסוגרת. עכשיו נחזור לקוסקוס כדי לראות שיש תהליך בקוסקוס, צריך לצאת עשן מתוך הסיר, וזה מאוד חשוב. קצצנו קרפס וכוסברה, קילפנו תפוח אדמה מתוק, בטטה, קישואים ודלת, כי אלה סוג הירקות שמתבשלים 10 דקות, רבע שעה, והם לא זקוקים ליותר, אז שיהיה כל ירק לחוש אותו. מוסיפה לקראת הסוף כמון, מלח, אני מוסיפה מלח בסוף, נותנת לו עוד 20 דקות, רבע שעה לבישול, עד שהבטטה מבושלת, תפוח אדמה. את החומוס למעשה לא ציינתי, שוטפים אותו ומוסיפים אותו יחד עם הכרוב והגזר. כיסינו, מחכים. עברה שעה. אתם רואים, תוך כדי גם עשיתי דברים בבית. הוצאנו מהסיר בזהירות, כי זה מאוד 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 חם. מוסיפים בשלב זה מלח, שמן, ומערבבים בעדינות רבה. מערבבים, עדיין לא לגעת ביד, כי הקוסקוס עדיין מאוד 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 חם. מערבבים מלמעלה, למטה, שוב בעדינות. עוד מים לסירוגין, 3 כוסות מים כפי שציינתי. עכשיו כבר אפשר. ועוד פעם, בפעולה מלמעלה, למטה, לערבב בעדינות רבה. לא לדחוס, אתם רואים כמה שהוא הכפיל את עצמו, הקוסקוס, זה שיטת האידוי. מעבירה. מעבירה את הקוסקוס חזרה, לא צריך לסנן שוב, לנפות שוב, סליחה, לא צריך כלום, מחזירים חזרה. מה שחשוב עליי לציין עוד עובדה, אם אתם עושים יותר מקילו והסיר מספיק לקילו, לא לדחוס, לעשות פעמיים, בפעם השנייה. עכשיו, אנחנו מכניסים את הסיר לעוד חצי שעה. עברה חצי שעה, גם עשיתי בינתיים עוד דברים, וזהו. סיימנו לעשות את הקוסקוס בהצלחה, ותאמינו לי, קוסקוס מאוד טוב, מאוד טעים, מאוד פשוט להכנה.
ולא הרבה זמן עבודה כפי שראיתם.